טוב, אנחנו מדברים על סאס קריסטיאן. סאס קריסטיאן זה מינוי שנתי, בוא נגיד לזה, אוקיי? אנחנו יכולים להיכנס דרך הקרייר, שלוחצים על הקרייר, מגיעים לפה. רגע, ניכנס עוד הפעם, להראה לך. לוחצים על קרייר, ובקרייר יש לנו פה למעלה, בלשוניות סאס קריסטיאן, אוקיי? לוחצים על זה ורואים את הטבלה, אוקיי? אני כבר יש לי, התחלתי שנה, את רואה, אני יש לי, שילמתי 3,000, כי אני צריך לקבל אותו 50,000 דולר בונוס, אז אני לא רוצה לשחק עם זה. אז ככה, מי שרוצה לקבל את הבונוס הראשון 1,000 דולר, צריך להיות עם מנוי של 100 דולר לשנה, אוקיי? במשך השנה הוא יכול תמיד להוסיף אם הוא עולה. אין קשר בין העמלות שאנחנו מקבלים של הצירופים שלנו לבונוסים של החברה. אין קשר בין זה לזה. אפילו שתהיי בפרי, כן? בלי לא שילמת את המנוי השנתי, אוקיי? העמלות והמצורפים שלך ימשיכו לזרום. אם תגיעי למשל לדרגה הראשונה של 1,000 דולר, ל-25,000 דולר, צריכה לקבל בונוס של 1,000 דולר, את חייבת להיות עם מנוי של 100 דולר מינימום. ואז תוכלי לקבל 1,000 דולר בונוס. מנוי זה השקעה, כן? כן, כן. אם תגיעי, אם תגיעי ל-3,000, 5,000, לפי שזה עולה, את רואה? בשביל לקבל בונוסים, צריך לשלם מנוי. כמו שאני הראיתי לך. רגע. אני צריך להגיע לקבל 50,000 דולר בונוס עוד מעט, אז הייתי חייב להיות פרמיום. אז שילמתי 3,000 דולר. ואם מסתכלים על זה ככה, שווה לשלם 3,000 דולר בשביל לקבל 50,000 דולר בונוס. מסכימה איתי? כן. גם 1,000 דולר שיקבל 10,000 דולר בונוס זה שווה, וגם 500 דולר שיקבל את ה-5,000 זה ממש שווה, אוקיי? אז זה הדרגות, אנחנו מתקדמים לפי מה שנוח לנו, מה זאת אומרת נוח לנו, אני קרוב ל-2,000 דולר בונוס, אני אדאג שיהיה לי 300 דולר מנוי, אם לא אני לא אקבל את הבונוס של 2,000 דולר. אם אני אתקרב ל-5,000 דולר בונוס, אני אדאג שיהיה לי 500 דולר מנוי שנתי. זאת אומרת, אני צריך לשלם מנוי שנתי, כל מה שאני עושה, אני לוחץ פה על הכפתור מתחת ל-500, והוא ישר לוקח לי מהארנק למעלה. צריך שיהיה בבנק פה למעלה את הסכום הרצוי, פה למעלה. אם אני רוצה 500 דולר, צריך שיהיה פה 500 דולר. אין עמלה או שום דבר על זה, אוקיי? סליחה, אני נכנסתי עכשיו, על מה לחצת כדי להגיע למסך הזה? ולמה נכנסת עכשיו? יש שתי דרכים, אלף, אנחנו בדשבורד, אוקיי? למה, יש לנו לפעמים דברים נוספים, מה לעשות? הדרך אחת, תלמדו לעמוד בזמנים, אין מה לעשות, אריאלה. דרך אחת זה דרך קרייר, לוחץ על קרייר, כן? ופה, את רואה סאבסקריפשן? אין בעיה, הבנתי. ואני מגיע לטבלה הזאת. הדרך השנייה, יש שתי דרכים. הדרך השנייה זה ללחוץ על השם שלי, התמונה שלי, לפתוח פה את זה, את רואה, אצלי זה כבר פרמיום, אבל אצל כולם מופיע פרי ופרמיום, אוקיי? אם תלחצי אצלך על השם שלך, את תראי פה פרי ופרוגרס, אוקיי? תתקדם, אוקיי? אז דרך הלחיצה פה ב... הבנתי, בסדר. למי שעוד לא עשה, יש לו פרי, לוקחים על הפרוגרס, מגיעים לאותה טבלה כמו שהגעתי קודם. אוקיי? אז אמרנו קרייר, סאבסקריפשן, וזה אומר לך כמה זמן נשאר לך, אני שילמתי אתמול את ה-1,000 דולר האחרונים, אז יש לי עוד 364 יום,
אוקיי? את רואה, שום לי אקטיב, עוד הפעם, אין שום קשר בין העמלות שאנחנו מקבלים על המצורפים שלנו, לבין ה... תוכנית שותפים. לבין ה... לא, תוכנית שותפים, כן, לבין העמלות, לבין ה... בין העמלות שאנחנו אמורים לקבל מהמצורפים שלנו. רק הבונוסים שבאים מטעם החברה, אנחנו צריכים לשלם סאבסקריפשן. אז תבדקו, תשימו לב איפה אתם נמצאים, כמה קרוב אתם לבונוס מהחברה. אם לא יהיה לכם את המינוי השנתי הזה, לפי הדרגה שאתם רוצים, לפי הבונוס שאתם אמורים לקבל, לא תקבלו את הבונוס מהחברה. ורוסלן אומר, ההבדל בין אלו שקנו מנוי לאלו שלא קנו מנוי, אלו שלא קנו מנוי הם רק משקיעים, ואלו שקנו מנוי נחשבים כפרטנר בחברה, אוקיי? ותהיה אפשרות שהם יזלגו אלינו מתעניינים מהעולם, אוקיי? נקבל רפרל, אוקיי? יש אפשרות. אפשר לשאול שאלה? כן, בטח. נגיד מצב של אריאלה שהיא קרובה לבונוס של $2,000, נגיד שעוד... היום, היום. והיא עברה את השנה. מה הקשר בין שנה לבין זה שהיא קרובה ל-2,000? אמרת לי שיש 365 יום, שנה, של מנוי. 360, לא, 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 התבלבלת, אוקיי? אתמול שילמתי את $1,000 האחרונים של הפרמיום, נשארו לי עוד 364 יום. השנה של הפרמיום היא שנה לחול, לא קשור למתי הצטרפנו, מתי, אין קשר. ברגע שאת משלמת, נגיד היא קרובה ל-$2,000, ברגע ש... אריאלה משלמת $300, כן? מפעילה את $300, היא זכאית לקבל עד $3,000 בונוסים מהחברה למשך שנה שלמה. במשך השנה היא תתקרב ל-$5,000, היא צריכה לשדרג ל-500, אבל היא לא תשלם 500, היא תשלם את ההפרש, 200. תמיד משלמים את ההפרש, אוקיי? אריאלה תגיע ל-$10,000, היא תצטרך להוסיף 500, לא 1,000. הבנתם? אז עכשיו למשל... אז עכשיו אם היא קרובה כדי לקבל את הבונוס, היא צריכה לשלם את המנוי. היא צריכה להפעיל $300 חובה. ועוד הפעם, $300... 300 פחות 100. $300 לא יתפור, אלא שיורדים אוטומטית מהבנק שלנו פה למעלה. אז חובה שיהיה פה למעלה $300. אוקיי? זה חוקים חדשים? כן, חדשים. הטבלה הזאת חדשה. אני שנה שעברה שילמתי $500, ו-$1,000 זה היה הכי הרבה. אז לא הייתי צריך. אוקיי? הבנתי. מה היה? כמי שעשה מי שקנה, לא הגבילו אותו. אני קיבלתי את $20,000, שהיה לי רק שילמתי רק $500. אז היום כבר אי אפשר. הם שינו את זה, ולפי דעתי, טוב שהם דואגים שיהיה להם הכנסה שישלם לנו בונוסים. אבל עוד הפעם, זה לא קשור לעמלות שאנחנו מקבלים מהשותפים שלנו שצירפנו, אוקיי? אין קשר בין זה לזה. פשוט, אם אתה לא עושה מנוי, אתה נחשב אינבסטור. אם אתה עושה מנוי, אתה נחשב פרטנר. אוקיי? לא כל כך מובן לעניין הזה, סורי. מה על העניין הזה? אני מסתכלת בעיניים שלי על הלוח שלי. נו. אוקיי, אז שלא יגידו אחרים כאילו שאני מדברת על עצמי. אתה אומר שאם בן אדם לא משלם את המנוי הזה, הוא נשלם... לכמה, מה הבונוס הבא צריך להגיע אליו? 2,000. אני צריך להגיע ל-50. ל-2,000, כן. $2,000, נכון? אני, כן. אם לא תשלמי את ה-300, הסטנדרט, לא תקבלי את $2,000. מה לא ברור? אז איך זה שזה לא קרה שהגעתי ל-25,000?
לא הבנתי. עוד הפעם, אני אמרתי לך, לפני דקה אמרתי את זה. שנה שעברה, שילמתי רק 500 דולר, כן? וקיבלתי בונוס של 20 אלף דולר. אז במילה שקבל בונוס של 20, היום צריך לשלם 2,000. זה חדש, אוקיי? לא היה הגבלה על האלף דולר, לא היה בכלל, זה היה בפרי. גם על האלף דולר שמו כבר 100 דולר, זה טבלה חדשה, אוקיי? את תרצי לקבל, את תראי שאת קרובה ל-2,000 דולר, יום-יומיים לפני זה, תרחצי על זה, תפעילי את ה-300 דולר. אבל אני חושב שיהיה לי 300 בלמעלה, בלמעלה. ברור. אז למה הם לא נתנו לי התראה בקרייר? לא הבנתי, איזה התראה, על מה מדברת? ואם אין לי, אז איך אני יכולה... תדאגי שיהיה לך. זה אחד מותנה בשני. כן, תדאגי שיהיה לך, כמו שאת... זה כאילו מפעיל לך את הבונוס. כן, אבל יכולתי לא להוריד מהלמעלה ללמטה בשבועיים האחרונים, אם הייתי יודעת את זה. יכולתי, אם הייתי יודעת את החוקים, הנה, אנחנו פה לומדים. תראה מה לא, אמי. תראה מה לא. מה, אריאלה, זה המצב עכשיו? אז עכשיו אני לא מבינה מה אמרת לגבי הגאפ בין המאה לשלוש מאות. זאת אומרת, אני אשלם רק 200? אם שילמת פעם 100 ואת רוצה לעלות לשלוש מאות, את שלם את ההפרש, 200, לא 300. מתי יכולנו לשלם 100? כאילו, אני לא... לא הבנתי. מתי היה סיכוי שמישהו שילם 100? של הכניסה, של מה? מאז שהיו החוקים החדשים האלה. אז אין סיכויים, אז זה 300 ו-300, לא? לא הבנתי, 300, לא, אם לא שילמת 100, אז תשלמי 300, אם שילמת 100, תשלמי 200. את ההפרש, אם את מתחילה עכשיו, את משלמת 300. ותדאגי שיש 300 דולר למעלה, ואז תוכלי להפעיל את המנוי. שינה לך את כל הפרספקטיבה. אדיר, מה אני אגיד לך? אני צריך להסביר לאנשים האלה שחוששים ואומרים לנו בשיחות שלנו איתם, איך את יודעת שהחברה הזאת יציבה? איך היא לא תיעלם? הנה, הם כל הזמן משריינים את השריון שלהם. נכון, כל הזמן דואגים להרוויח, וזה טוב בשבילנו שהם דואגים להרוויח. הם משלמים המון בונוסים, כל יום הם משלמים 1,000, 2,000, 3,000, 5,000, 20,000, 100,000, 150,000, הם משלמים כל הבונוסים, ואנחנו צריכים לדאוג שלא ייגמר להם הכסף, אז הם מצאו את הדרך, וסבבה, אני מוכן לשלם 3,000 דולר, מתי שיגידו לי שיקבל 50,000 דולר, מתי שיגידו לי. גם את צריך לשלם 300 דולר, שיקבל 2,000 דולר בונוס. אבל ה-300 האלה הם רק לשנה. כן. $300, אלו לשנה, כן, זאת אומרת, לא, אתה מבין. ואם אני... אם את מגיעה במשך השנה, את פתאום עוד חודשיים, את מתקרבת ל-5,000 דולר. את מוסיפה 200 דולר, לא 300 דולר. הבנתי. וה-500 מתחילים באותו רגע ששילמת, ה-200 דולר. הבנת? כן. וכך הלאה וכך הלאה. את משלמת להם בערך 15% או 12% עמלה. עמלה על הבונוס. כן. ויש עוד פריבילגיות שיגידו בהמשך, מי שיהיה לו מנוי, לפי דעתי, מביזנס ומעלה, יקבל בין הראשונים את הכרטיס אשראי, משהו בסגנון הזה, לא יודע, לא סגור שום דבר. מה זה אומר ביזנס? 10% ומעלה? או יותר? בדרך כלל אמרו עד לפני חודשיים, שלושה אמרו, כרטיסי אשראי יתחילו מדרגה 14 ומעלה בהתחלה, עד סוף השנה יקבלו כולם.
אז גם פה מי שיהיה לו, לא יהיה לו 14%, יהיה לו ביזנס, אני יודע, משהו כזה, מקווה עוד לא קבור. רק שלושתנו על הקו. אבל יש גם אפשרות, אריאלה לא שמע, יש גם אפשרות שיפילו לתוכנו ומתחתנו רפרל שיגיעו מהחברה. אוקיי? יש אפשרות כזאת. נו, תדבר, זה רק אתה ואני וסגיד. מה זה? מה זאת אומרת לקבל רפרל מהחברה? מה זה, ספיל אובר? כן, זה לא זה ספיל אובר. מישהו התעניין דרך החברה, אז שמים אותו תחת אחד אלו שיש להם מינויים. לא יודע מאיזה דרגה במעלה, אבל זה האפשרות, to get רפרל. אני עוד לא קיבלתי. אבל בוא נראה. בטח יחלקו קודם לשמינים. או שיחלקו לכל אחד בתשלום, מנוי. תוסיף כסף, תקבל. אני נכנסים לי כל יום אחד או שתיים רק מערוץ יוטיוב שלי, אני לא עושה כמעט כלום. כל הכבוד. כל הכבוד. מה, אתה שמת ביוטיוב את הסרטון הזה שעשית, את הדף נחיתה? לא פרסמתי לדקה אפילו, לא עושיתי גוש, פשוט... הוא עושה, יש לו 5,000 איש. מה, מה? הבחור הזה יש לו... לא, לא רק זה, דרך הערוץ שלי, לא הערוץ שלו, גם דרכו מגיעים, אבל זה... שמגיעים אליו, זה תחתיו, אני מדבר את תחתיי. אז... פשוט צריך לדעת איך לעשות CEO לכל סרטון וידאו ביוטיוב, ולומדים, מה לעשות, אני לא יושב בזה, למדתי את זה לפני חצי שנה, וזה עובד יופי לנו עכשיו. אם תרצו אני אעביר לכם קורס, אבל זה יעלה לכם כסף, כמו שאני שילם. וואלה, יש לך תאבון. ככל שאתה... נלמתי, מה תאבון? תשלמי 4,000 שקל על קורס, נראות לך אם יש לך תאבון, או שלא יהיה לך תאבון? 4,000 דולר. נראה לך שאני אשלם 4,000 שקל, סליחה, 3,850, על קורס לקידום וידאו ביוטיוב, ואני אתן תורם חינם לאנשים? נראה לך הגיוני? אל תעני בבת אחת. לא, נה. אני שילמתי, אנשים רוצים, יכולים גם לשלם, אני לא... מקווה שעושה לנו מחיר לאנשי סנסיר אחרי שהוא נכנס. טוב, אז תודה רבה, שיהיה לנו... אז רגע, שם. אז אני עכשיו במין פוזה שיש לי שתי אפשרויות היום לסגור את ה-50,000, אבל אין לי 300 למעלה. תדאגי, שיהיה לך 300. בסדר, אני חושבת שמרוב הבינה המלאכותית והאוטומציה שלהם, הם יכולים גם לתת מין נוטיפיקיישן כזה, התראה, אריאלה. את עומדת לסגור את ה-50. את מזכירה לי את עצמי לפני כמה שנים, לבכות על מה שהיה. זה המצב עכשיו, אריאלה. אריאלה, זה המצב עכשיו, אני מסכים איתך עם הטענה שלך, אבל זה המצב עכשיו, נתחן את זה, לא יעזור לנו. אוקיי? את צריכה לדאוג שיהיה לך 300 דולר למעלה. זה הכל. אם את חושבת, תכתבי להם, תכתבי להם. נכון, תכתבי להם, יפה, זה יפה, שגיד. את יש לך טענה, תכתבי להם, זה בסדר גמור לכתוב להם טענות. הם לא נקיים מי, זה בסדר. אוקיי? זה לא טענה, זה שיפור השירות. זה בסדר, גם טענה זה בסדר, מותר לנו להתלונן, מה אנחנו... משקיעים בחברה, מותר לנו להתלונן, מה יש? זה לא תלונה, זה בקשה מה? לשיפור או לא ייעול. לא חשוב, בקשה לשיפור תקראי לזה, בסדר. בינינו אריאלה, כן. אנחנו יכולים להתלונן לעצמנו, לסביבה, לכל, אם לא יהיה לך 300 דולר למעלה, את לא תקבלי, אז תעשי את החשבון שלך הפשוט. אף אחד לא יגיד לך מה לעשות, אף אחד לא יכנס לך לכיס, סיכול אישי שלך, אני חושב להשקיע 300 שיקבל 2,000 דולר, לפי דעתי שווה. כן, היא תמתין, זה עניין של זמן. אני רציתי להודות לך ולקבל את ההקלטה, כי זה כן עוזר לי להבין או להמחיש לאנשים את ההבדלים בהשקעות ומתי מקבלים ואיך.
אני את ההקלטה הזאת שולח רק לך. מי שלא היה בהקלטה לא יקבל את ההקלטה. טוב. אוקיי? אבל אריק, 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 אנשים עסוקים, תעשה להם את זה שוב. אנשים עסוקים זה בסדר. מתוך 78 איש, בתוך ה... בתוך הקבוצה, רק שתיים נכנסו, ואת רוצה להגיד לי 76 עסוקים? אני חושבת, אני באתי במיוחד מהקבוצה. אני לא חושב, לא, לא, לא. תגיע למסקנה שסגיד ואני רציני. לא חושב, לא חושב. תקשיב רגע, רק שנייה, אני רוצה להבין משהו. תנסה להסביר לי מבחינת שלבים מה הכי נכון לי. אני יודעת שיש לי משתי אפשרויות לסגור את החמישים. עוד אין לי את השלוש מאות, זאת אומרת שאני צריכה להשיג 300, לא, 250, יש לי 48. אני אשיג קודם כל את ה-250? ודאי. זאת אומרת ב- שהם הם לא ייתנו לי, הם לא ייתנו את ה-2000 פחות... לא, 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 לא. אריק, תסביר. צריך קודם להיות מנויה, אחרי זה לקבל. אין, תעשו לדובה טובה דובה. אבל אנחנו יודעים ש... אבל מתי זה קורה? השאלה שלי, מתי זה קורה? כי אנחנו יודעים שיש לפעמים כמה שעות. מתי זה קורה? את חושבת שיש לך יום, יומיים, אחד או שתיים בשביל להגיע ל-5,000. היום, היום יש לי... אני במקומך עכשיו דואג, שיהיה לי למעלה, 300. בלי לעשות חישובים אחר מחותיים. השאלה, אבל אנחנו יודעים, לא, אתם לא, אתם שניכם אותו דבר, זה קשב וריכוז אצלכם. אתם נכנסים למשפטים של מישהו שעוד לא גמר את המשפט. זה פשוט מוציא אותי מדעתי כבר. באמת. אז אני שואלת אם הקטע של ה... הכסף שלה, של הבונוס לא יעלה למעלה אם לא שילמנו. אני יודעת, השאלה שלי, יש כל מיני תהליכים שאחד לוקח בדקה שרואים אותו על המסך, אחד שעתיים, אחד יומיים, אחד בכלל לא, עד שלא מדברים. אז השאלה, אם זה יכול להיות באותו יום? כי יש אישור ביום לסגור את זה. נגיד שילם 300, נגיד שילם 300 דולר בבוקר ובערב הגעת ל-50 אלף, בטח קבלי את הבונוס. אבל רואים את זה על המסך? רואים את זה פה. אני לא מבינה, גם אם רואים על המסך, אריאלה. זה מתעכב. למה את מתכוונת רואים על מסך? כי יש דברים שמתעכבים לנו, אני עוקבת, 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 וזה לא דבר שנסגר באותו יום. יש את התוצאה, את ה... איך קוראים לזה? הרפרש. מה? כדי, העדכון. העדכון, לא רואים תמיד כל דבר באותו יום. אותו יום. פשוט תיכנסי לפייננס, הכל שם מעודכן. ואם תעשה, תשלמי את המנוי שלך, יהיה לך וי אקטיב, מתחת למנוי שתהיה לך ששילם. כמה הדולר היום? על המקום. כמה הדולר היום? לא יודע, לא הסתכלתי, אני בלפטופ. יש לי עוד שאלה. יש לי עוד שאלה. אתמול היה 360, מה? יש לי עוד שאלה. מה יקרה אם היא תעשה הפוך? לא תקבל את הבונוס, ותכניס את האנשים, בינתיים יעלה לה למעלה בונוס, ואז תשלם את ה-300. הבונוס לא יעלה למעלה, למה היא לא שילמה מינוי? לפני חובה? הבונוס לא יהיה בונוס אם לא שילם מינוי. אבל אם היא אחרי זה משלמת, הבונוס כן יגיע או זהו נגמר? לא, לא יודע, אני לא יכול לדעת מה יהיה אחרי, אני אשאל את זה. אני לא, צומת רטרואקטיבית את מתקדמת. לא יודע לענות לה. אני הבנתי, אני יכולה לחשב אינבסטור, לקבל את ה-2000, לא, את לא יכולה לקבל את ה-2000. לא, את לא יכולה לקבל. זה מה ששאלתי. רק אם את פרטנר, רק אם את פרטנר, את מקבלת את ה-2000. אינבסטור לא מקבלים בונוסים מהחברה. מה ששאלתי, אריאל, זה האם את עוברת ה-50, וכשיהיה לך מהבונוסים גם 300,
אז הם ייתנו לך את הבונוס, האם זה אפשרי אחרי, הפוך. הוא אומר שהוא לא יודע. לא יודע, לא יודע. אבל למה לקחת סיכון שזה חישוב כלכלי? כי אין לה כרגע, כרגע אין לה. אני, אוקיי, אני אעשה את השיקול שלי, בסדר. השיקולים שלך, הכל שלך, ברור. כל אחד עושה את השיקולים שלו, כל אחד, אמרתי, אני לא נכנס לכיס של אף אחד, תעשו איך שאתם מרגישים. אני, היה לי חובה להגיד לכם, שתדעו, ומפה בעלה, ירצו, יאכלו, לא ירצו, לא יאכלו. זה בסדר גמור. אוקיי? זה כסף שלך, זה הכל שלך. כן, זה החלטה פיננסית. אני שילמתי 3,000, כי אני חושב זה שווה את ה$50,000. ברור. אז שיהיה לנו חג שמח, מועדים לשמחה, הרבה בריאות, הרבה נחת. תודה, תודה, תודה. ביום חמישי יהיה זום? לא יודע איפה אני ביום חמישי. אם אני נשאר במרכז, אז לא, כן, אני יודע. טוב, תודה, תודה. אני רוצה את ההקלטה ברשותך, תודה. אני אשתדל לך הקלטה, בכיף. ביי. ביי, ביי, ביי. ביי. אני יש לי למעלה את זה, מתי?